תפילת ערבית ולאחר מכן את הפדיון הבן. אז נעבור על שיעור הקבוע שיש לנו פה בימי שלישי, כל יום שלישי בסביבות השעה 9 בערב. התחלנו סדרה לפני חצי שנה על לקחים מפרשת השבוע. כפי שידוע לכם, מה שהתורה מתעדת זה לא סתם סיפורי ילדים. בכל פרשה ופרשה, חוץ מההיסטוריה של העם היהודי, חוץ מהתורה והמצוות, מתועד כל מיני אירועים חשובים מאוד שיש להפיק לקחים מהם, לקחים שיעזרו לנו לעתיד, כי ההיסטוריה חוזרת על עצמה, ובכל פרשה ופרשה ישנם לקחים חשובים מאוד שנוכל להיעזר בהם בחיים. אז אנחנו עדיין נמצאים בפרשת פנחס. בפנחס, שימו לב, מי שזוכר קצת, מי שקרא בפרשה, התורה מדייקת, מפרטת מעשה גבורה של אדם אחד שקוראים לו פנחס. דרך אגב, היה בחור צעיר. מהי הכוונה? מדוע התורה מדייקת, מפרטת את מעשיו של פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שהרג נשיא בישראל, נשיא שבט שבעון, מעשה גבורה? התורה מדייקת ואומרת, בקנאו את קינתי. מדוע בקנאו את קינתי? כדי שנדע שלא מדובר פה על חיסול חשבונות משלו. בקנאו את קינתי, מדובר שמה שעשה פנחס זה היה כולו נטו לשם שמיים, וקנו את קנאתי נקמת השם, דבר ראשון. דבר שני, התורה מדייקת, מה שהוא עשה זה היה בתוכם, כלומר שכולם היו נוכחים, כולם היו עדים, כולם ראו, ורק הוא קם. מדוע קם רק פנחס ועשה מה שעשה בתוכם? רק לפנחס היה את האומץ לעשות את הדבר הזה במקום נקמת השם. כפי שנראה בהמשך, ישנה סיבה מדוע אדם אחד קם ולא יותר. אז הדיוק פה זה בתוכם, כולם ראו אבל רק הוא קם. לאחר מכן התורה מדייקת ואומרת, תחת אשר קינא ללוקיו. למה לא כתוב ללוקים? מה זה, רק אלוקים שלו ללוקיו? אז בואו נסביר מדוע כתוב ללוקיו. דרך העולם, טבע האדם זה להצביע, להסתכל מה שאחרים עושים. פנחס היה יכול בקלות לא לעשות כלום. הוא הסתכל על משה ואהרון, מנהיגי הדור, הרבה יותר מבוגרים ממנו. אם הם לא עושים, הם לא הגיבו, מדוע שהוא יעשה? אנשים בדרך כלל מסתכלים על אחרים, מצביעים, הוא לא עושה, הוא כן עושה. הוא לא התחשב בזה, הוא היה יכול להבליג, אבל במקום זה הוא קם ועשה מה שהוא ידע שנכון לעשות. לכן התורה ניתנה, עשרת הדיברות, שימו לב, כתוב בלשון יחיד. לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף. לא כתוב לא תרצחו, לא תגנבו, לא תנאפו, כי התורה מדברת על כל, לכל אחד ואחד. ישנם הרבה כאלה שאומרים לי, כבוד הרב, או כולם עושים ככה, כולם מחללי שבת, כולם נועפים, אז גם אני בתוכם, חס ושלום. התורה דיברה אליך, לא תרצח, לא תגנוב, אתה אל תסתכל מה שאחרים עושים. הרמב"ם אפילו אומר, מי שחי במקום כזה שכולם עושים עבירות, שיברח, שילך למקום אחר, שלא ישפיעו עליו, שלא ירגיש את הלחץ שיש בחברה. הם עושים, למה שאני לא אעשה? אז פנחס לא התחשב, לא היה אכפת לו מהלחץ החברתי, הוא גם לא התחשב בתקנה, זה היה מסוכן מה שהוא עשה. אפילו לא הסתכל על מה שאהרון משה עושים, הוא ידע שמה שהוא עושה זה נכון, וקם ועשה מה שהיה צריך לעשות. החובה, התורה מלמד אותנו שהחובה מוטלת על כל יהודי ויהודי למחות אם יש צורך למחות, לא להבליג. עכשיו, פה מדובר על משימה קשה מאוד. מה שפנחס עשה זה לא דבר פשוט, לא דבר קל. מה צריך אדם כדי שיצליח במשימה קשה? בעיקר שלושה תנאים: יוזמה, מסירות נפש ולשם שמיים. אם אתם רוצים להצליח במשימה קשה מאוד, משימה, כוונה, משימה קשרה, אז צריך לפחות שלושה תנאים: יוזמה, מסירות נפש ולשם שמיים. ואני אסביר כל אחד מהתנאים הללו. בסביבות שנת 1945, אולי זה היה ב-44, אולי מי שקצת יותר מבוגר ממני יזכור, שהנאצים עמדו לפלוש כבר לארץ ישראל. נכון, איפה הם נעצרו? באל עלמין, במצרים. מי שקצת למד את ההיסטוריה, מי שקצת יודע מה שהיה שם, ממש ניסי ניסים, כן, נכון? אז מה עשו הגדולים בישראל, מה עשה בן גוריון? מי שזוכר מה הוא עשה כשהוא ידע, כשהוא שמע שהנאצים עומדים להיכנס, ייתכן שהם עומדים להיכנס לארץ, הם כבר עמדו לטוס לאנגליה, לעזוב, לברוח מהארץ. זה המנהיגים שלנו שהיו אז, עמדו לברוח, והייתה ממש סכנה של ממש. היה יהודי אחד שקראו לו הרב מפונוביץ', שהגיע מאירופה, והחליט שהוא קונה עכשיו מגרש בבני ברק. עכשיו הוא קונה מגרש, בשביל מה הוא קונה מגרש? לבנות ישיבה. חשבו שהוא משוגע. עכשיו אתה קונה מגרש, עכשיו אתה משקיע, כולם בורחים, ישיבה? הוא אומר, כן, עכשיו זה הזמן, זה מה שינצח את היטלר. הוא אומר, לא בזה שאנחנו בורחים,
בזה שאנחנו מקיימים מה שמוטל עלינו בלי לפחד. אז עכשיו זה הזמן, ובגלל האומץ שלו, עד היום הזה ישיבת פונוביש, מי שמכיר את הישיבה, מתנוססת שם על גבעה בבני ברק לתפארת, בגלל האומץ והגבורה שלו. היה יהודי אחר בשם הרב אהרון קוטלר, שהגיע מאירופה, אבל במקום שמכל ישראל לארץ נסע לאמריקה. הוא אמר שהוא רוצה להקים ישיבות באמריקה. אז, ב-1950, ממש מדבר שמן, לא היו ישיבות. אמרו לו, אתה משוגע, איך תצליח? מי ייתן לך כסף? מי יעזור לך? אמרו, אתה בוודאי לא תצליח, תשכח מזה. הוא אומר, לא, פה יהיו ישיבות כמו שהיו במזרח אירופה. והוא צדק, והוא הצליח, אבל איך? במסירות נפש. הוא בעצמו, ראש הישיבה, אדם בוגר, הלך וגייס כספים, לא היה אכפת לו שצוחקים עליו, לא היה אכפת לו שקשה לו, הלך והצליח. רואים מזה שמי שעושה לשם שמיים, מי שיש לו יוזמה ומוסר את נפשו, כלומר שלא אכפת לו מהכבוד שלו, אכפת לו מכבוד שמיים, הוא בוודאי יצליח. אז אני רוצה קצת להסביר את כל התנאים הללו, יוזמה, מסירות נפש ולשם שמיים. מה זה יוזמה? בשביל יוזמה צריך אכפתיות, שאכפת לנו מהדבר. אתן לכם דוגמה מה זה אי אכפתיות. מי שפעם היה בניו יורק במנהטן, אז אולי מוכר לכם הסצנה הבאה. תראו לעצמכם, מישהו נפצע, נדרס, נפצע, שוכב על המדרכה, פצוע, שוטט דם, ומה קורה? כולם עוברים ולא שמים לב, נכון? זה מאוד טיפוסי בניו יורק, אני לא יודע פה, אבל אני מקווה שלא פה, אבל שם זה מאוד טיפוסי, אף אחד לא נוגע בו. שאלתי פעם, מדוע אתם לא עוזרים לו? שלא יתבע אותנו. טוב, אבל זה סתם טענה של היצר הרע. זה סך הכל אדישות. שם התרגלו שיש דבר כזה כל יום, ושיבוא אמבולנס. מה קורה פה? מי שלא עוזר לבן אדם, כמובן שהוא צריך להיזהר, לא לפגוע בו, שלא יפגעו אותו, אבל מי שלא עוזר ומתעלם, הוא נהפך להיות אדיש. יכול להיות שהבן אדם הזה באמת ימות. והוא מפספס, ישנה פה הזדמנות של קידוש שם שמיים, ייתכן שאחרים יראו, הנה, היהודי הזה עובר לו, ייתן מזה קידוש שם שמיים. אז רואים מזה שמי שלא אכפת לו, מפסיד בגדול, מפסיד הרבה מאוד. בשביל יוזמה צריך אכפתיות, מי שלא אכפת לו מהפרויקט הזה, מהמשימה הזאת, אז הוא לעולם לא יצליח, הוא לא יתחיל בכלל. כדי שתהיה יוזמה צריך אכפתיות. מסירות נפש זה הרבה יותר מיוזמה. מסירות נפש זה כשקשה לנו, בכל זאת אנחנו ממשיכים, מתעקשים ולא מתייאשים. במסירות נפש לא מספיק שאנחנו מתחשבים, צריך שלא נחשוב על הכבוד שלנו. למשל, בן אדם שבא פה לאסוף כספים, לחתן את הילד או לעבור ניתוח, אז הוא כתוב ומובא בספרים שאחד מהרבנים פעם אמר שכל שליח שבא ללוטן, כל שליח שבא לחוץ לארץ לאסוף כספים, צריך שני כיסים. כיס אחד של הכסף וכיס אחד של הבושות. ושממש הם עוברים הרבה בושות. אבל יש לו ברירה, הוא חייב לאסוף כסף. מה? אז הוא עובר את הבושות, לא אכפת לו. לשם שמיים, הבן אדם באמת מתכוון לשם שמיים, הוא לא מתחשב באף אחד בשום דבר, הוא עושה בגלל שאכפת לו על כבוד שמיים, לא על כבודו. עכשיו, על מסירות נפש, כתוב בספרים שמי שעושה דבר במסירות נפש, דבר שבקדושה, יראה ניסים. כתוב בגמרא, בגמרא ישנה שאלה, מדוע כמאי, הדורות הראשונים, התרחש להוניסה? מדוע הם היו רואים ניסים גלויים? מכיוון שהיו מוסרים את נפשם על קידוש השם, עבור המצוות. היה להם קשה, בכל זאת עשו את המצוות. מי שקשה לו מצווה, ועושה את המצווה בכל כוחו, במסירות נפש, אז הוא רואה ניסים ונפלאות. אצל מי רואים מסירות נפש? אצל בעלי תשובה, שההורים עוד לא חזרו בתשובה. בחור צעיר שעוד לא התחתן, אין לו בית משלו, רוצה בית כשר, נלחם, נלחם עם ההורים. מה זה? לא שמעתם אולי פעם שהילד יגיד לאמא שלה, שלאמא שלו, אני לא אוכל מהאוכל שלה. זה קשה מאוד, זה אמא שלו. צריך הרבה מסירות נפש. צועקים עליו, צוחקים ממנו. מה, התחתנת? מה קרה לך? השתגעת? צריך הרבה מסירות נפש. מי שדבק באמת ויודע שזה האמת, מתכוון לשם שמיים, אם הוא רוצה להצליח, צריך המון מסירות נפש. אצל פנחס, מכיוון שהוא עשה את זה במסירות נפש, נעשו לו ניסים, בחור צעיר, רצו להרוג אותו. מה אומרת התורה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? הנה אני נותן לו את בריתי שלום. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אל תדאג. ברית שלום, מה זה ברית שלום? אז יש בזה כמה פירושים. פירוש אחד, ברית שלום, לעולם לא ימות. כי אולי שמעתם שפנחס זה אליהו. אליהו הנביא לא מת, נהפך להיות מלאך. זה פשט אחד. הפשט השני, הפשט הפשוט, ברית שלום לא יאונה לו כל רע, אף אחד לא יוכל לפגוע בו. ינסו, לא יצליחו. אני מגן עליו, אני שומר עליו, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל יש, אפשר להוסיף עוד פשט אחד חשוב מאוד. מה זה אני נותן לו בריתי שלום? כתוב בחזל, כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו.
מי שעוסק בזיכוי ערבים, עוזר לאנשים אחרים לחזור בתשובה ליהודים, כמוהו לחזור בתשובה, אז אין חטא בעל ידו. מה זה אין חטא בעל ידו? תראו לעצמכם שהרב מחזיר תלמידים בתשובה, מלמד אותם, והרב חטא. איך זה ייראה למעלה אחרי 120? הרב יישב בגיהנום והתלמידים בגן עדן? זה לא פייר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא יקרה. אם הוא באמת יתכוון לשם שמיים ויחזיר הרבה בתשובה, אין חטא בעל ידו, אני אשמור עליו. שלא יבוא לחטאים, כדי שלא ייווצר מצב כזה שהרב בגיהנום והתלמידים בגיהנום. אז כל המזכה את הנביא, מי שעוזר לחבר שלו, לשכן שלו, לשותף שלו, להתחזק באמונה, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו שלא יבוא לידי החטאים. יש לו מצווה כל כך גדולה, זכר רב, מחכה לו. אז איך זה שיבוא לחטאים? הקדוש ברוך הוא, אם כן, יש לו פרוטקציה, והקדוש ברוך הוא שומר עליו. הנה אני נותן לו בריתי שלום, אם כן, אפשר לומר שפנחס מקבל מתנה מיוחדת מאוד. הנה אני נותן לו בריתי שלום, שלום מן חטאים, הוא לא יבוא לידי חטא. אמר פעם החתם סופר, שאלו אותו, כבוד הרב, מה עם הרבנים שכל כך עוסקים בתורה ומצוות ומזכים את הרבים, אבל אין להם זמן לילדים, לילדים שלהם, כפי שישנם הרבה פתגמים והרבה שפות, הילדים של הסנדלר הולכים יחפים, שמעתם? נכון, ישנם פתגמים כאלה? אז איך זה, מה יהיה עם הילדים של רב? מה יהיה עם הילדים של ראש הישיבה? אין לו זמן, הוא עוסק עם צורכי ציבור, מי ילמד אותם? מי ישמור עליהם? וזה קורה בהרבה בתים של רבנים חשובים שאין להם זמן לעסוק וללמד את הילדים שלהם. אז אמר החתם סופר, ישנו פסוק שאומר, כל היום חוננו מלווה, מי שעוסק במצוות, מי שעוזר לאחרים, כל היום חוננו מלווה, גם זרעו יהיה לברכה. הקדוש ברוך הוא כבר ידאג בעצמו שגם זרעו יהיה לברכה. הוא עוסק בצורכי ציבור, הוא עוזר לאחרים, כל היום חוננו מלווה, הקדוש ברוך הוא כבר ישמור על הילדים שלו. שוב, הנה אני נותן לו בריתי שלום, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אתה עשית עבור אחרים, אני שומר עליך, אין לך מה לדאוג. זו הכוונה של הפסוק, והייתה לו ולזרעו אחריו. על פנחס נאמר שהכהונה תהיה אצלו ואצל כל הילדים, אבל לא רק הכהונה, הקדוש ברוך הוא שומר עליו וישמור על הילדים שלו. כדי שתבינו את זה קצת יותר לעומק, מה זה הכוונה והייתה לו ולזרעו אחריו, אני אתאר לכם את המצב שהיה פה באמריקה בהתחלת המאה ה-20. הרבה יהודים הגיעו מחלב, מסוריה, הרבה יהודים הגיעו מפולין, מרוסיה, מניו יורק. לאחר מכן עברו ללוס אנג'לס. אתם יודעים מה הייתה הבעיה הקשה ביותר, האתגר הקשה ביותר ליהודים אז שהגיעו לפה? לא קשו, קשו מקסימום אוכלים סרדינים, מציות. מה הייתה הבעיה הכי קשה? מישהו פה יודע? מה? לא, עבודה תמיד אפשר למצוא עבודה. עבודה בשבת. למה, מה הייתה הבעיה? למה היום אין את הבעיה הזאת ואז כן? מישהו יודע? אבל למה מפטרים אותם אז ולא היום? לפני נשיא אייזנהאואר, לפני תקופת אייזנהאואר, לא היה long weekend. כולם עבדו מראשון עד שבת, או משני עד שבת, חוץ מיום ראשון. לא היה long weekend. היום יש לנו מזל גדול מאוד. אני הייתי עובד בממשלה יותר מ-15 שנה, משרה ממשלתית. אין עבודה בשבת, אין עבודה ביום ראשון. long weekend. יופי, טוב, אין בעיות. בחגים גם לא אין בעיה. מותר לך לקחת חופשה, מגיע לך כך וכך ימים בשנה, אין בעיה. לפני אייזנהאואר לא היה דבר כזה. אז מה הייתה הבעיה? מי שרצה עבודה ולא הגיע בשבת, כמו שאמרת, פיתרו אותו ביום שני. מה עשו היהודים הסורים? לא אשכנזים כל כך, אבל הסורים אמרו, אני לא יכול לקבל עבודה אלא אם כן אני עובד בשבת, אז אני אהיה עצמאי. והם הפכו, הם נהפכו להיות עצמאים, לא עבדו אצל מישהו אחר רובם, וברוך השם הצליחו בגדול, מי שמכיר את הקהילה בפלטבוס, ראו ברכה במעשה ידיהם, אבל אני לא רוצה לדבר על ההצלחה הכלכלית שלהם. אני רוצה להדגיש פה עוד משהו אחר. מי שוויתר על השבת, אני מבטיח לכם, וזה לצערנו, שהילדים, ואם לא הילדים, אז הנכדים כבר התבוללו. כי זה מתחיל עם השבת. כי אות היא ביני לביניכם, ברגע שהוא מוחק את האות, מוריד את השלט, אני כבר לא יהודי, לא שומר שבת, אז נגמר, אין פה יהדות. הכל תלוי בשבת. כפי שאני סיפרתי לכם סיפור עם ההוא שבא לחנות לקנות משהו אצל החבר שלו ורואה שהדלת נעולה. אבל כנראה שיצא לחופשה, אולי מישהו מת במשפחה, חוזר לאחר שבוע, לא רק שסגור, גם אין שלט יותר, hardware store, אין פה שלט. מה המסקנה שלו? שהוא סגר את העסק. ברגע שהוא הוריד את השלט, סגר את העסק. יהודי שלפעמים נכשל בקשות, איזה משהו אחר, הדלת נעולה, היא עוד יכולה להיפתח.
פשוט הוא נחלש, יצא לחופשה, אפשר לומר חלילה. אבל מי שמוריד את השלם מוריד את האות, כי אות היא ביני לבינך, מוריד את האות של השבת, אז זה כבר לא יהודי. מה נשאר? משהו, יש לו שהוא מהול, יש הרבה ערבים גם כן מהולים, נכון? אז שבת זה אות, זה מה שמקשר את היהודי. שבת, תרת המשפחה וקשות, אלה הם העמודים של הבית היהודי. מי שמקפיד על תרת המשפחה, מקפיד על השבת ומקפיד על הקשות, אפשר לאכול אצלו בבית בשקט, אפשר להאמין לו. אפשר להאמין לו על שאר הדברים, הוא כנראה גם מניח תפילין, הוא כנראה גם מתפלל, הוא כנראה יש לו מזוזות. זה העיקר, שבת, תרת המשפחה וקשות. מי שחסר לו את אחד העמודים, אז זה לא בית נאמן בישראל, בגלל שהוא לא נאמן. הוא לא נאמן למה שכתוב בתורה. אלה שוויתרו על השבת, ויתרו על הדת. מכיוון שוויתרו על הדת, אז הנכדים כבר כנראה כמעט כולם התבוללו. אלה שבמסירות נפש לא ויתרו, אז תבדקו. אני מפתיע לכם, אני כמעט בטוח שמי שלא ויתר בתור ההוא על השבת, הילדים הנכדים עדיין יהודים. ייתכן שהם לא הכי צדיקים, אולי לא תלמידי חכמים, אבל הם לא התבוללו, הם נשארו יהודים, ורובם גם שומרי שבת. מה רואים מזה? שמי שויתר, הפסיד בגדול. ההשכלה באירופה, איך היא התחילה? בוא נעשה קצת ויתורים, כדי שלא ירדפו אותנו הגויים. בוא נוריד קצת את הפאות, בוא נלבש לבוש יותר מודרני אירופאי, כדי שלא יזהו אותנו כיהודים, זה עזר להם? היטלר הרג אותם. לא אכפת, לא אכפת לו אם הם התחתנו עם גויות, איך הם התלבשו, הורידו את הפאות. אתה, סבא שלך היה פעם יהודי, אתה הולך למחנות. לא התחשב בכלל בסימנים האלה. ואנחנו יודעים מאלה שיצאו מתימן, כמה זה הסימנים האלה, הפאות, היו חשובים. לא ויתרו על כלום. כי ברגע שיהודים מבטר, אז הנכד כבר יבטר על הכל. ההשכלה ויתרה ולכן הפסידה. אלה שלא ויתרו ובמסירות נפש החזיקו, למרות כל הקשיים, הם נשארו אדוקים ועדיין קשורים לדת. דיברנו על מסירות נפש, נעבור עכשיו לשם שמיים. שמה צריך לשם שמיים? לשם שמיים ישנם הרבה שעובדים קשה מאוד בבית כנסת, עובדים קשה מאוד בבית, עובדים קשה מאוד בקיום מצוות, אבל אולי זה לכבודם, אולי הם עושים את זה כי יש להם פה הנאה, כבוד, משהו יצא להם מזה, הם ירוויחו משהו. לשם שמיים חשוב מאוד כדי שנכיר מה המטרה, מדוע בן אדם עושה כל כך משקיע מאמצים וכוחות בדבר הזה. אלישע, מי שקרא את ההפטרה לפני כמה שבועות, אלישע עזב את הכל, אבא שלו היה עשיר גדול מאוד, עזב את הכל כדי שילך ללמוד מאליהו הנביא. לשם שמיים, כבן לשם שמיים היה מוכן, מי שעושה לשם שמיים מוכן לאבד, לוותר על מה שיקר לו, העיקר לקיים את המצווה. אני אוהב תמיד לתת את הדוגמה של שיעור קבוע. שיעור קבוע, תגידו לכם, זה דבר חשוב מאוד. היצר הרע נלחם הרבה יותר על שיעור קבוע בתורה מכל דבר אחר. בדיוק באותו ערב שישנו שיעור, יש לייקרס. ואני מציע לכם שלצערנו, הרבה יהודים מתפתים והם לא יכולים להפסיד. כל כך חשוב לכם הלייקרס, אז תקליטו את המשחק. אבל איך אפשר להפסיד שיעור קבוע? מה החשיבות של שיעור קבוע? אנחנו שוכחים שהיצר נלחם בנו כל יום. כל יום נלחם בנו, כל יום, והוא מנסה להכשיל אותנו. הנשק החזק ביותר נגד היצר הכתוב, שזה התורה. התורה מחלישה אותו, שוברת אותו לרסיסים. מה עושה היצר? דווקא נגד התורה. חמותך מגיעה, לך תסוף אותך, אשתך אומרת לך, לך לשדה תעופה, אוי ואבוי אם לא תלך. תשלח לימוזינה עם פרחים ותלך לשיעור תורה. לא לוותר על שיעור תורה, שיעור תורה לפחות פעם בשבוע זה האוכל של הנשמה. אבל היצר בא בכל מיני טענות, אתה עייף. מגיע לך לנוח, אתה עובד קשה, אתה מפרנס את המשפחה, גם זה מצווה. אתה כבר בשבת שמעת איזה כמה דקות של שיעור. לא, זה כל טענות היצר. מי שבאמת אכפת לו, מי שעושה לשם שמיים, שיעשה כמו אלישע, שיעזוב את הכל וילך ללמוד שיעור תורה. עוד נקודה מעניינת שאנחנו מוצאים בפרשה, שזה יותר נוגע לנשים, אולי שמעתם את הקטע של בנות צלופחד. בנות צלופחד, בחורות, מבוגרות, רצו להתחתן כמו כל בחורה שרוצה להתחתן. מדוע התעכבו? מדוע דחו את הנישואים שלהם? אז כתוב במדרש שהם חיפשו שידוכים הגונים, לא רצו סתם בחור, רצו בחורים טובים. אז כתוב במדרש, בגלל שהכוונה שלהם הייתה לשם שמיים, לא סתם דחו בגלל שרצו ללכת לקולג', חיפשו כסף, וילה ווולבו, כמו שהיום מחפשים, לא, חיפשו בחורים הגונים. אז לכן כתוב במדרש, למרות שהם כבר היו מבוגרות, נתעדן בשרם. הן נהפכו להיות יותר צעירות, הן היו כבר יותר מבוגרות, אבל היא היה אפשר להכיר עליהן, כי הן התכוונו לשם שמיים. אז כל מי שעושה לשם שמיים אין לו מה לדאוג. ראינו דבר אחד חשוב מאוד בפרשת פנחס, שאדם אחד מסוגל לעשות מהפכה אם הוא עושה לשם שמיים.
לכן הקדוש ברוך הוא כשהוא שולח את ירמיהו הנביא בהתחלה להוכיח את עם ישראל, הוא היה נביא צעיר מאוד. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תאמר נער אנוכי. ירמיהו, אל תגיד שאתה ילד. מה אני אוכל לעשות? מה אני אוכל להשפיע? לא יקשיבו, לא ישימו לב. לא, אל תאמר נער אנוכי. אם אני אומר לך שתלך, אני אעזור לך. תעשה לשם שמיים, אתה תצליח. אותו דבר מי שרוצה להוכיח, בין אם זה לוקח את אשתו, בין אם זה לוקח את הילדים שלו, בין אם זה לוקח את החבר שלו, אם הוא רוצה להוכיח, מה כתוב בספרים? דברים היוצאים מן הלב, נכנסים מן הלב, נכנסים ללב. מי שרוצה להוכיח, הוא רק יצליח אם באמת אכפת לו. הבעיה היא שלפעמים לא אכפת לנו, אנחנו פשוט כועסים. ואם אנחנו מרגישים לילד, זה לא בגלל שאנחנו מתקרבים לטובתו, זה בגלל שאין לנו מצב רוח. אנחנו עייפים, שומעים שהאישה צועקת, נכון? וזה מפריע לנו, ואנחנו כאילו רוצים לשכוח מהכל ומגיבים כפי שאנחנו מגיבים. היה איזה רב אחד שהיה חוזר הביתה ואשתו כבר הייתה מתלוננת, הילד שלך שבר את הקריסטל, הוא היה מחכה חצי שעה. ולאחר חצי שעה הוא כבר נרגע מיום עבודה, היה ניגש לילד והיה מוכיח אותו. לאחר חצי שעה התוכחה שלו הייתה הרבה יותר לשם שמיים, בלי לכעוס. אז מי שרוצה להצליח בתוכחה שלו חייב להיות שתהיה לו אכפתיות. טוב, נעבור לשאלה הבאה. אז מדוע רק פנחס מחה? מה קרה לכל עם ישראל? משה אבל אף אחד לא מחה. תדעו לכם שמי שלא מוחה, כתוב בספרים שנתפס באבון הדור. לאחר 120 יתבעו אותנו, היה לך שכן יהודי, חבר, שותף יהודי, ואתה ראית שהוא עושה מעשים לא יפים. בין אם זה שהוא גונב, בין אם זה שהוא נואף, בין אם זה שהוא מחלל שבת, ואתה היית יכול לעצור אותו. ולא עצרת אותו, לא אמרת לו מילה. אתה נתפס, אתה אשם באבון. מי ששותק, אשם. אם לא אומרים כלום, חלילה, אז אשמים. כי למה? כי מי שלא אומר כלום, מה זה אומר? הוא מסכים, הוא מסכים. אז לכן נתפסים באבון הדור. אז למה לא מיחו? למה לא כל עם ישראל מיחה כשראו מה שזמרי בן סלו עושה עם גויה? לא תפס גויה וברבים, בפני כולם, עשה מה שעשה, מעשה של זנות. אז כתוב בספרים שמי שנגוע באותו אבון, יש לו אותה בעיה, קשה לו למחות. תראו לעצמכם מה שהיה בבית, תקופת בית שני. שבוע הבא זה 9 באב. מה קרה ב-17 בתמוז? אנחנו צמים פעמיים, לא מספיק צום אחד על 9 באב. שמה זה 17 בתמוז? 17 בתמוז, האויב כבר נמצא לפתח. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, תראו, אני מתכוון ברצינות, הוא עומד על הפתח. אזהרה האחרונה, לא מתכוון, מה עם כל הנביאים? טוב, כבר אין נביאים בבית שני. מה עם כל האלה שהוכיחו? לא עזר כלום. למה לא עזר כלום? תראו לעצמכם, מי שבא להוכיח בתקופת בית שני. מה הייתה הבעיה בבית שני? שנאת חינם, לשון הרע. בית ראשון כתוב שהבעיה הייתה גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים. בית שני, מה הייתה הבעיה? שנאת חינם, לשון הרע. מחלוקות, ריב. בא אחד, ראובן, שהוא חושב את עצמו לצדיק, תלמיד חכם, ואומר לשמעון, אסור לדבר לשון הרע, אתה יודע שזה אבון חמור מאוד, אוי ואבוי לך. מי אתה? מה אתה מדבר? אתה בעצמך מדבר לשון הרע. מי שנגוע באותו אבון, איך הוא יכול לתת מוסר לשני? בא ראובן ואומר לשמעון, איך אתה הולך עם זונות? מה אתה אומר לי מה לעשות? אתה בעצמך הולך עם זונות. הבנתם פה את הרעיון? מי שנגוע באותו אבון לא יכול לתת מוסר לשני. אז באותו זמן שפנחס עשה מה שעשה, חלק גדול מעם ישראל היה נגוע באותו אבון. הם עשו מה שעשו עם בנות מדיין, שפיתו אותם, נכשלו, ובגלל שנכשלו, איך הם יעיזו לקום ולהגיד לזמרי שהיה נשיא שבט שמעון, זה לא בסדר. מי שנגוע באותו אבון גם לא יכול לקנות לשם. פנחס היה נקי, קם ועשה מה שעשה בגלל שהוא לא היה מעורב באבון הזה. רק מי שהוא נקי יכול להוכיח. כפי שאמרו לנו חזר במקום אחר, מום שבך, אל תאמר לחברך, יש לך בעיה מסוימת, איך תוכיח? זה לא יעזור. קשוט עצמך קודם, קשוט עצמך, תנקה את עצמך, לאחר מכן תוכל להשפיע על אחרים. עוד כמה נקודות, לשם שמיים, הכוח של לשם שמיים הוא כוח חזק מאוד. מי שעושה מצוות לשם שמיים, כל מעשיו לשם שמיים, זה יכול להציל אותו משנאה ומחלוקת. ואני אגיד לכם איך זה יכול לעזור לכם. בפרקי אבות, מי ששם לב, מי שלומד פרקי אבות, ישנה סמיכות בין מאמר אחד למאמר הבא. מה הסמיכות? למשל, כתוב בפרקי אבות, עין הרע, יצר הרע ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. עין הרע, זאת אומרת, מי שקשה לו לפרגן להוא שההוא קנה מכונית חדשה. ישנו דבר שנקרא קנאה.
קינה, הכוונה, אני רוצה מה שיש לשני, אבל עין הרע הרבה יותר גרוע מקינה. מה זה עין הרע? אני לא מפרגן לו. לא אכפת לי שלי אין, שלא גם לא יהיה. זה יותר גרוע. אז עין הרע, יצר הרע, בשנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. מה התיקון לעין הרע, יצר הרע בשנאת הבריות? אז כתוב במאמר הבא, יהי ממון חברך, חביב עליך כשלך. אתה רוצה להינצל מעין הרע, שיהיה אכפת לך מהכסף של החבר שלך, כמו שאכפת לך מהכסף שלך. אתה לא רוצה שיגנבו לך, שישקרו לך, שיעבדו עליך, אז גם תדאג שזה לא יקרה לחבר שלך. מי שאכפת לו מהכסף של החבר שלו, ינצל מהמידה הזו שקוראים לעין הרע. מה עם יצר הרע? איך ניצולים מיצר הרע? אז הזכרנו קודם שהדרך הטובה ביותר זה לימוד תורה. אז לכן כתוב בפרקי אבות במאמר הבא, התקן עצמך ללמוד תורה כי נא ירושה לך. אבא שלך, סבא שלך היה רב, זה לא אומר שאתה תהיה רב, זה לא אומר שאתה תהיה תלמיד חכם, כי נא ירושה לך. אז התקן עצמך ללמוד תורה כי זה מה שיציל אותך מיצר הרע. ומה התיקון כנגד שנאת הבריות? וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. זה המאמר הבא. אם האדם עושה כל מעשיו לשם שמיים, אפילו לאכול ולישון אפשר לעשות לשם שמיים. אני הולך עכשיו לישון לנוח כדי שיהיה לי כוחות מחר לקום, להתפלל במניין בנץ, או במניין בשבע, או במניין בשמונה. אני אוכל כדי שאני אהיה בריא, כדי שאני אוכל לעבוד את השם. כל זה, כל מעשיך, לא רק המצוות, כל המעשים, אפילו האוכל והשינה. מי שעושה כל דבר לשם שמיים, הוא לא יקנה, הוא לא יהיה ברוגז, לא יהיה לו בעיות עם השכן, והוא לא יבוא לידי שנאת הבריות. אז איך אפשר להבטיח שאנחנו עושים דבר לשם שמיים? אם אנחנו באמת רוצים להתחיל היום לעשות כל דבר לשם שמיים, מה עלינו לעשות? אז אני אתן לכם עצה אחת. מובא בספר אורחות צדיקים, שהוא ספר מוסר חשוב מאוד, שבמידת הקינה יש קינה טובה ויש קינה רעה. איזה היא קינה טובה? קינת פנחס, לכבוד השם, קינת אליהו וקינת סופרים. מה כתוב על קינת סופרים? קינת סופרים תרבה חוכמה. יהודי אחד רואה שהיהודי השני מתפלל כל בוקר במניין, הולך לשיעורי תורה, אז יש לו קנאה. קנאה כזו היא קנאה טובה, שילמד ממנו, הוא יאמץ את דרכיו של ההוא. קנאה סופרים תרבה חוכמה. איזה קנאה לא טובה? מה שאומר לנו משנה, אל תקנא בחטאים. רואים, ההוא מחלל שבת, אוכל נבלות וטרפות, והוא מיליונר, נכון? מה, זה עלול להביא לקנאה, אני אעשה מה שהוא עושה, חס ושלום. אל תקנא בחטאים, אתה לא יודע מה יהיה בסוף דרכו של ההוא. שעכשיו נבלה, עכשיו הוא מצליח, אבל אתה לא יכול לדעת מה יהיה בעוד 20 שנה, ממה הוא יסבול, כל הכסף לא ילך לאיבוד, כסף שאין בו ברכה, כסף של חילול שבת, אל תקנה בו עכשיו. אדם רואה רק תקופה קצרה, תקופה קטנה, 60, 70, 80 שנה, כמה אנחנו חיים. אדם לא יכול לראות מה יהיה בסוף. אל תקנה בחטאים, זו קנאה לא טובה. אל תלמד ממעשיה, תלמד ממעשיהם של צדיקים. אדם יכול לקחת את הכוחות הרעות הנטועות בו ולהפוך אותם לטוב. איך הופכים את המידות הרעות לטוב? בסוף פרשת פנחס תמצאו קטע המתאר לנו את מצוות קורבן תמיד. מה זה קורבן תמיד? כל יום היינו מביאים קורבן תמיד בבוקר ובערב. מה כתוב שם? כתוב שם להקריב לי. כשאתה מביא את הקורבן, קח בחשבון שאתה עושה את זה לי, לשם. כל דבר שאנחנו עושים, כל דבר, לא משנה מה שלא יהיה, וקונים עוד מעט בקרוב אנחנו נקיים מצוות אתרוג, ארבע מינים. שמה אנחנו עושים את זה? להקריב לי לכבוד השם. באים לבית הכנסת, לא להראות את הבגדים החדשים שלנו, לא לפטפט, באים להקריב לי לכבוד שם השם. מקיימים כל מצווה אחרת, הולך לשיעור תורה, כך ציווה אותי השם. כל דבר שאנחנו עושים, אם ניקח בחשבון שזה להקריב לי, שזה לשם, אז כל מעשינו יהיה לשם שמיים. אז זו הדרך. כל דבר שעושים בחיים, נחשוב, אני עושה את זה לשם שמיים. אני עכשיו בונה בית, והאמת היא שאני עכשיו באמת בונה קומה שנייה, אז כתוב בספרים מי שרוצה להצליח בבנייה, בגלל שבדרך כלל מי שעוסק בבניין, כתוב בספרים מתמסכן, הוא נהיה עני. הוא חשב להוציא 100 אלף דולר, בסוף עולה לו 200 אלף דולר. אז איך ניצולים מזה, כדי שחלילה לא ניגרר, נכון? מה צריך לעשות? דע לפולחן הזה, קודש הבריך, הוא אומר הזוהר. לפני שבונים, שנצביע על אותו בניין, על אותו מגרש, דע לפולחנה וקיצה דיבה. זה לעבודת השם, זה להכנסת אורחים, זה לקיים בו מצוות. מי שחושב ככה, מי שעושה ככה, מי שיש לו כוונות טובות, זה לשם שמיים. ועל ידי שהוא עושה כל מעשיו לשם שמיים, אז הוא יצליח. אני רוצה לסיים עם חמש שאלות חשובות מאוד, ובזה נסיים. דיברנו על מעשה של פנחס, דיברנו על הגבורה ועל האומץ שלו. מדוע כתוב, אצל פנחס כתוב, מדוע הוא עשה מה שעשה?
כי הבועל ארמית קנאים פוגעים בו. מי שהולך ומקיים יחסים עם גויה, קנאים יפגעו בו חלילה. הוא עלול למות על ידי קנאים. קנאים זה אנשים משוגעים. חסר לנו, לא חסר לנו משוגעים ברחוב, נכון? אז מי שהולך ויוצר קשר אינטימי עם גויה, קנאים פוגעים בו. השאלה היא, שאלה ראשונה, מדוע רק כתוב את הדבר הזה שקנאים פוגעים בו על בועל ארמית? לא כתוב את זה על המון אחר. שאלה שנייה, איך זה שפנחס הצליח לשקר חמת השם? פנחס הצליח במעשה שלו לשקר את חמת השם. שאלה שלישית, איך זה יכול להיות, איך ייתכן שנשיא וגדול בישראל ייכשל? לא מדובר פה על עבריין, לא מדובר פה על אדם מהרחוב, נשיא בישראל ייכשל במעשה של זנות. שאלה רביעית, מדוע ישנה תופעה שנקרא משבר, במיוחד אצל בחורי ישיבה? בארץ, מי שהולך ללמוד בישיבה יודע שלפעמים בחורי ישיבה נקלעים למשבר. מה זה המשבר הזה? שאלה חמישית, מדוע אמרו לנו חז"ל שיצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום? לא פעם בשבוע, לא פעם בשבוע, כל יום הוא עורב לנו, כל יום הוא עושה לנו בעיות, כל יום. חמש שאלות, אז בקצרה, מי שלמד קצת קבלה, מי שקצת עיין בזוהר, נתקל במושג שנקרא סמך א', סתרה אחרה. הקדוש ברוך הוא ברא כל מיני כוחות בעולם, כוח של הקדושה והטהרה וכוח של הטומאה, זה כוח שהקדוש ברוך הוא ברא, והכוח הזה מתחרה כל הזמן עם הכוח של הטומאה. עכשיו, הכוח הזה תמיד מחפש קדושה. כתוב בקבלה שהטומאה מחפשת את הקדושה כי זה האוכל שלה, היא חיה מזה, היא יונקת מהקדושה, היא מחפשת קדושה, בלי קדושה היא לא יכולה לשרוד. עכשיו, איפה יש הכי הרבה קדושה? איפה שישנה התורה, איפה בתלמידי חכמים, בצדיקים. איפה, ככל שיש יותר קדושה, הטומאה מחפשת את זה. כפי שהסברתי לפני כמה שבועות, מי יותר טמא, יהודי שנפטר או גוי שנפטר? יהודי, איך אתה יודע? מה ההבדל? זה פגר וזה פגר. מה ההבדל? אז כתוב בהלכה, אתם יודעים שכהן אסור לו לגוע, אסור לו להתקרב, אסור לו להיות אפילו באותו אוהל, באותו חדר, באותו בניין שנמצא בו מת. מה ההבדל במת גוי למת יהודי? מת יהודי מתנה באוהל. אסור לו לגוע במת של גוי, אבל מת יהודי מתנה באוהל. התומעה של יהודי הרבה יותר חמורה. איך זה יכול להיות? הייתי חושב הפוך. לא, היהודי הזה בחייו הייתה בו נשמה קדושה. ברגע שהיא עזבה, התומעה מחפשת את החלל הזה, המקום הריק הזה, שהתרוקן מהקדושה ונשארו בו עדיין ניצוצות של קדושה. והתומעה באה ועוטפת, מנסה לנהוג ממה שנשאר. הגוי תמיד היה תמא, תמיד היה שייך לסתרה אחרה, ולכן לא כל כך מתמא. אז הסתרה אחרה, התומעה מחפשת איפה שישנה יותר קדושה, ריכוז של קדושה. בחורי ישיבה, לכן שעוסקים בתורה, לומדים תורה, היצרה תמיד באה ומנסה לטרטר אותם. הם כבר מדובר פה על בחורים בני 18-19-20, מה חושב בחור בן 18-19-20? מה יהיה עם דילה, עם בית, עם חתונה, מי ישלם? נכון, זה מה שכבר נכנס לראש שלו בגיל הזה, בשלב הזה בחיים. מאיפה זה בא? מהיצרה, ננסה, בגלל שהתורה משיבת נפש, התורה משמחת. והיצרה רוצה לשבור את הבן אדם, אז מה הוא מכניס לו? הוא מחזיר לו עצבות, וזה מה שמביא אותו למשבר, משבר רוחני חלילה. אז לכן, מי שנמצא בישיבה צריך לזכור את זה. לא צריך לחשוב על שום דבר אחר, רק להתמקד על התורה ולא לדאוג על כלום. בעלי תשובה אותו דבר, כפי שהזכרנו קודם, גם כן נתקלים בקשיים, קשיים של פרנסה. בעל תשובה, הרבה אמרו לי, שלא שמרתי שבת, היה טוב לי, הרווחתי, הצלחתי, מה פתאום עכשיו אחרי שהתחלתי שמו שבת לא הולך לי? אתה אמרת לי כבוד הרב שבגלל השבת תהיה לי ברכה. נכון, אבל שכחת שהקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותך לאחר שחזרת בתשובה, שהוא עכשיו מכפר לך את כל העוונות של 20 שנה. אתה רוצה שיכפר לך פה או למעלה? עדיף לנו לקבל את העונש פה, את הכפרת העוונות פה, מה שלמעלה. אז בעל תשובה שרואה שפתאום נהפך לו הכל, פתאום הוא מפסיד, פתאום לא הולך לו, שיזכור שזה סך הכל כפרת העוונות. למה הקדושה מתחילה דווקא עם תלמידי חכמים? אז אמרנו בגלל ששם נמצא הקדושה, אבל למה עם זנות? מדוע הוא מכשיל אותם עם זנות? יהודים טובים נכשלים בזנות. איך זה? אז כתוב בקבלה ככה, קנאה. מה זה קנאה? קנאה זה מלשון קניין. הסתרה אחרה רוצה לקנות את הנשמה של היהודי הזה, וברגע שהיא קונה אותו, היא לא עוזבת אותו. וכתוב בקבלה, קשורה היא בו כקרב, הגויה נקשרת אליו, הוא לא יכול להיפטר ממנה, כי היא עשתה בו קניין, קשה לו לעזוב אותה. אז מכיוון שהזנות היא כל כך חזקה, כתוב על הזנות, כל בועיה לא ישובון, שקשה מאוד לעזוב את זה.
ולכן מלאכי הנביא, שהוא אחרון הנביאים, אומר שמי שנכשל באבון הזה ולא מתקן את זה ולא חוזר בתשובה, אז מעשיו נחשבים למעשה בגידה. בגדה ביהודה, אומר הנביא, כי בעל בת אל נחר, הוא הלך ושכב עם גויה, זה נחשב למעשה בגידה. לא כתוב על זה שום אבון אחר, כי בעל בת אל נחר, בת אל נחר, בחורה של אל אחר, וזו מעשה בגידה. ולכן מי שעושה את זה חלילה ולא חוזר בתשובה, כתוב עליו שבניו לעולם לא יהיו תלמידי חכמים. מדוע כל כך חמור האבון הזה? כי הוא כל כך שקוע בטומאה, ומי ששקוע בטומאה לא יכול לעזוב ולא יכול לצאת מזה. ואם הוא לא יוצא מזה, מה יהיה? מה יהיה? מה יצא ממנו? לא, יהיה לו קשה מאוד לחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ברגע האחרון ממן תשע שערי טומאה במצרים. אם היינו נכנסים לשער הנון, לא, היה לנו קשה מאוד לצאת. בסוף ימי הגלות כתוב שאנחנו נרד עד הדיוטה האחרונה, עד שער נון של הטומאה. אבל אנחנו נוכל כן לצאת. איך זה שאנחנו נצא ואבותינו לא יכלו לצאת? הקדוש ברוך הוא זירס את הגאולה. עכשיו הקדוש ברוך הוא מזרס את הגאולה, אבל taking it easy. איך זה? היום, למרות שירדנו עד הדיוטה האחרונה, יש לנו דבר שלא היו לאבותינו. יש לנו את כוח התורה. מי שבא ולומד תורה, אז אפילו אם הוא נכשל בכל העוונות, נכשל בגויות, נכשל בכל מיני זנויות, נכשל בכל מיני דברים, אם הוא בא לתורה, התורה תוציא אותו. תוציא אותו מהזיקים האלה של כוחות הטומאה. רק דרך התורה. בלי התורה, מה שתגיד לו, ייכנס לו מפה, יצא לו מפה. הוא לא ישמע. הוא לא ישמע. וכתוב בספרים, תדעו לכם, אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת מאוד. כתוב בספרים שחבר טוב יכול להשפיע הרבה יותר מאלף דרשות של רב. חבר טוב, חבר שהוא יודע שאכפת לו ממנו, הוא דואג לו. אז אל תוותרו על זה, אם אתם יודעים שיש לכם כוח השפעה, בין אם זה על ילד, קרוב משפחה, זה הרבה יותר יועיל ממה שאלה דרשות של הרב. בקיצור, הזנות כובלת את האדם, וכתוב בגמרא שגם, לא רק שהיא כובלת אותו, הפרנסה שלו תזרזר. היה מקרה פעם בגמרא שפתאום התבועה התייקרה, הכסף, זה היה עלה הרבה יותר כסף, כמו שהיום הבנזין עולה. אז חכמים דרשו וחכו מה קורה פה, וגילו שבאותה קהילה היו הרבה שנכשלו בזנות. אז הזנות בסופו של דבר תדרדר את הבן אדם גם מבחינה כלכלית. אז מה התיקון לכל זה? אז כתוב ככה, הזכרתי קודם שהיצר הרע מתחדש על בן אדם כל יום. כל יום. מה הכוונה שהוא מתחדש עליו כל יום? תראו לעצמכם, היום עשיתם מצווה גדולה, תדעו לכם פדיון הבן, מצווה גדולה מאוד, גדולה מאוד מי שמשתתף במצווה הזאת. היום בערב אתם מגיעים הביתה, לא רוצה להפתיח, אבל האישה תתקוטט איתכם. יהיה לכם איזה מריבה בבית, חס ושלום. יום שישי, מריבה בבית. מה קורה פה? אז כתוב בספרים שלאחר שיהודי מקיים מצווה, ומצווה גדולה מאוד, היתר המשנה, הוא רוצה לחטוף ממנו את כל המצווה, לחטוף ממנו את כל הקדושה, הוא מכניס אותו למריבה, לכעס, וברגע שיהודי כועס, הוא מפסיד את כל מה שהוא הרוויח. אז תיזהרו מאוד, אתם היום מקיימים מצווה, כמה מצוות, התפללתם פה במניין, אתם שומעים שיעור, משתתפים עכשיו בפדיון לבן, אז אני אומר לכם, אני מזכיר לכם, היצר הרע עכשיו ירדוף אתכם כל השבוע, אולי כל החודש, כדי לחטוף מכם את כל המצוות. זו הכוונה, מתחדש עליו בכל יום. היצר מנסה לחטוף כל זיק שבקדושה, והוא לא נותן לנו מנוחה. אז מה התיקון? מה התיקון לכל זה? אז אמרתי קודם שהזנות מקנה, היא עושה קניין. התיקון לזה זה שאנחנו נקנה לשם. להחזיר את כל מה שהלך לתומה לקדושה, וזה מה שפנחס עשה, הוא החזיר את הכל לקדושה, ולכן הוא הצליח לשקק את חמתו של השם. שאלנו איך הוא הצליח? אתם יודעים איך הוא הצליח? הוא גם עשה קניין, קינה לשם לכבוד שם שמיים, ולקח את כל מה שהתומה חטפה והחזיר אותה לקדושה. בדורנו, מוריי ורבותיי, בזה נסיים, בדורנו ישנו הרבה פריצות. אתם יודעים מה זה לוס אנג'לס? זו מילה בספרדית, לוס אנג'לס. עיר המלאכים, כולם פה מלאכים, אני סתם צוחק. פה לצערנו יש הרבה פריצות. בכל העולם יש נפי, גם בארץ לצערנו יש לו פריצות. אז מה צריך לעשות? לפחות לא להכניס את הפריצות לבית. נזהר מאוד מטלוויזיה. זה מזיק לילדים, זה מזיק לעיניים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אנחנו חוזרים על זה כל יום כמה פעמים בקריאה עצמה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי זה העיניים מצלמות. ומה שמצלמות נשאר חרוט בשכל ל-70 שנה. קשה להיפטר מזה, מה שראינו לפני 50 שנה. אז לפחות לא להכניס את זה לבית, להיזהר מזה מאוד. אנחנו צריכים היום להיות פנחס, להיות כמו פנחס, לעמוד על המשמר ולא לתת לזה להיכנס לבית ולהיזהר מאוד מזה בחוץ. כי זה מזיק מאוד,
זה מאוד מאוד מזיק. זה אחד האתגרים, אחד הדברים שעלינו להילחם איתו, פה בלוס אנג'לס ובכל מקום אחר בעולם. אבל לפחות לא להכניס את זה לבית. פנחס, בגלל מעשיו, זכה בעוד דבר. מי שיודע במה זכה פנחס, דבר שלא כתוב בתורה, הוא זוכר, מכיוון שפנחס אליהו, הוא זוכר לבשר על הגאולה. אתה היה אכפת לך מכבוד השם, אז אתה זה שתבשר לכל העולם שהגאולה הגיעה. מוריי ורבותיי, אם יהיה אכפת לנו כמו שאכפת לפנחס, מה עלינו לעשות בימים האלה? להתעלבל על חורבן הבית. להצטער ובאמת להתעבר על שנחרב לנו ביתנו. וכל המתעבר על חורבן ירושלים, שזאת השם יזכה ויראה בשמחתה.